טוב, אז ברוכים הבאים לוויץ', המשחק האימה המפחיד. אני אופה טוב, אני יודע איך משחקים. זה לא קשה. לא, יש לנו את מדה על הטלפון, מוכן כאן? מה זה מוכן? שני טלפונים. טוב, יש פה אקזיט. נייס, איזו יציאה טובה. אני כלוא בתוך בית. כלוא פשוט. תתעודד, לפחות בחוץ יפה. כן. מה שטוב במשחק הזה, זה שהוא לא ממש כהה. מה שרע במשחק הזה, זה הסנסיטיביות של העכבר. יש שם מדרגות גם, למה אתה לא עולה במדרגות? רגע, בוא, לב. לב. לב מגניב. יותר מעניין תהיה לדעת מה יש למעלה. אבל הייתה פה דלת. להיכנס? כי לא, אל תיכנס, תעלה למעלה, כי יום. שבאת המשחק. הרסתי, זה. די, זה מפחיד. מה מפחיד? אמא. מה יש לך? לזז לי לבד. זה לא לזז לי לבד, מה אתה מזל לזז? אחד. כנס, יש לך מפתח. אדם ועוד מפתח שווה דלת פתוחה. דלת פתוחה לא שווה למפתח ועוד שני בני אדם. יפה. נחמד, זה נעים. אה, מפתח. שתיים, איפה דלת מספר שתיים? הנה, מה, היא לידך? דלת עם ראש. דלת עם ראש, אולי זה... זה... מה יש פה? אוי, אוי, אוי. זה כולה מובה בלי ראש. עובר על האישה הזאת. זוזים ממני, זוזים פה. היא גנבה לי את המפתח. לא, היא גנבה לי מפתח. מה זה אומר? רגע, רגע, תסתכל על מה שרשום. מפתח שווה... ראש. ראש? לא, שווה לב. לא, רגע, וראש או לב? חלקי לב. נראה לי ראש או לב. מה קרה? מה זה עכשיו? איפה היא? רגע, זה ראש או לב נראה לי. זאת אומרת, היא תדעך על המפתח בתמורה לראש או לב? יש מצב. זה מה שנראה לי. אימאלה, איפה היא? אז צריך להיכנס לדלת עם הראש. אימא. או לדלת עם הלב. אחי, תרגע. היא נעלמה לי. נסתיר, בטח למטה או משהו. אני מת מפחד. עכשיו היא תעקוב אחרי עוד פעם. לאן? לא יודע. נו, אתה חייב להשיג את המפתח עכשיו. אבל אתה הרסת. זוזי מפה. תסתכל.
אתה לא יכול לעשות גם אותך. אתה לא יכול גם לצאת. אה, אתה יכול לצאת. אה, אוקיי, אז זה קורה שאתה נוגע בה. אני קודם נוגע את הבא. אל תיתן לי לראות אותך כשאתה לוקח את המפתח. לוקח את המפתח עכשיו. אולי זה בגלל שהיא הייתה שם. תבדוק אולי יש משהו שם בחלום, כמו שהיה בחדר שלו. זה לא סיכה. אתה לא עשיק עשה את זה. תבדוק בכל החדרים אולי פספס. הנה, מה זה? תפתח לחדר עם הראש. זוזי. וגם פה יש משהו. לא, נראה לי. טוב, בוא נפתח את הראש. זה עוד שירותים. איך, מה זה הראש שלה? איך. אימאלה. הראש מסתכל לך. אני שומע. היי, לוקחת אותו. רגע, נו, אבל עכשיו היא צריכה לתת לך את המפתח. תביא אותה. היה כתוב. כמה יש לה סכין ביד. הנה. איפה היא? הנה. מה היא עושה? טוב, תיקח את המפתח. תביא אותה, תביא אותה, תביא אותה. תביא אותה. תביא, לך תהיה משפשה אחת. מה היא עושה עכשיו? לא יודע. צא, צא. אי אפשר. מה, מה סוריף? איפה הדלת? אה, יש. איפה היא? זוכר את המשוואה, יכול להיות רק אחד, נראה לי. שני אנשים. מה יעשה עם הסכין?
לא. דיברת. אין, תספס. תזוזי מפה. תזוזי מפה. מה חושבת שאת עושה? תברח מהחדר. אני לא יכול. אבל, נו, עם האקסיט. זה שם, אתה יודע, אתה מפתח, תצא או לא. אני לא יכול לקחת המפתח. את לא תצליחי. את חסרת לב. וואו. חסרת לב. הוא חסרת לב, זה העניין, תאמין, יש לראש על העניין. זה עם תפסד. אוקיי, נו, היא לקחה לך עכשיו, היא רצחה אותך. מה אחת לא מספיק, אה? מה, עוד לא הספיק לה? המשחק. טוב, אז היה מפחיד. היה כיף. היה נחמד. ביי. חווה את ההקלטה.